הדבר הבא שאנחנו הולכים לבנות באקטיביטי נקרא up button. up button זה בעצם לחצן חץ שמאפשר לחזור אחורה לאקטיביטי הקודמת, אבל רק מתוך מסך פנימי בתוך האפליקציה. זאת אומרת, אם אנחנו מריצים את האפליקציה שלנו ואנחנו מגיעים למסך הראשי, למסך הראשי לא אמור להיות up button, כלומר לא אמור להיות לו את אותו חץ קטן למטה שחוזר אחורה, מפני שהוא המסך הראשי והראשוני שמוצג כשהאפליקציה עולה. מסכים פנימיים בתוך האפליקציה, אז לפי התקן כדאי להציג איזשהו חץ כזה כאן באזור העליון שמאפשר לנו לחזור אחורה. בואו נראה איזה אפליקציה אנחנו עובדים איתה. יש לנו פה את האפליקציה שהיא פחות או יותר האפליקציה שעבדנו איתה בסרטונים הקודמים. יש לנו כאן את ה-Main Activity עם איזשהו לחצן שכל מה שהוא עושה הוא פשוט מפעיל את ה-Second Activity. ה-Second Activity יש כאן איזושהי הודעה, Second Activity ולחצן Close. ואנחנו רואים כאן למטה את ה-Action Bar, ואנחנו רוצים כאן במסך השני להציג איזשהו חץ, שכשלוחצים עליו אנחנו סוגרים את המסך הזה וחוזרים אחורה למסך שקרה לנו. במקרה הזה זה יהיה ה-Main Activity. מה יש לנו בקוד הג'אווה? ב-Main Activity בקוד הג'אווה, בלחצן שמציג לנו את המסך השני, יש לנו יצירת אובייקט Intent, ויש לנו Start Activity והפעלת המסך השני. במסך השני אין לנו שום דבר חוץ מללחצן ה-Close שסוגר אותו. אז איך אנחנו מציגים את אותו חץ עליון כזה? מה שאנחנו צריכים לעשות זה להגיע לכאן לאירוע ה-OnCreate, במסך שבו אנחנו רוצים לראות את אותו up button, ולקרוא לפונקציה get support action bar. ממנה אנחנו קוראים לפונקציה שנקראת set display home as up enabled, ושולחים true. זה פשוט מציג את אותו חץ למעלה. בואו נריץ, ואנחנו רואים שבעצם האפליקציה רצה. בואו נלחץ על show second activity, נגיע ללחצן, נגיע לדף השני ונראה כאן למעלה את הלחצן, אבל אם אנחנו לוחצים עליו שום דבר לא קורה. by default הלחצן הזה לא מחזיר אותנו חזרה. בכדי לחזור חזרה אנחנו צריכים לטפל באירוע לחיצה ולבצע finish, שזה בעצם סוגר את המסך. אז איך אנחנו קודם כל תופסים את אירוע הלחיצה הזה? אז אנחנו צריכים לראות שהלחצה הזה נמצא בדיוק באותו המקום שהיה נמצא ה-options menu שראינו בעבר, והטיפול בלחצן הזה זה בדיוק כמו הטיפול ב-options menu, וזה אומר שאנחנו צריכים לדרוס פונקציה שנקראת on options item selected. הנה אנחנו דורסים אותה, ואנחנו צריכים לבצע בדיקה האם האייטם שמתקבל לפונקציה, כאילו המניו אייטם, ה-ID שלו שווה ל-ID הקבוע של אנדרואיד שנקרא אנדרואיד נקודה r נקודה id נקודה home. ה-ID המיוחד הזה זה תמיד ה-ID של לחצן ה-up button. אם זה המצב, אז היוזר לחץ על ה-up button ואנחנו רוצים לבצע finish ובכך לסגור את האפליקציה. בואו נריץ. עוד פעם נלחץ על show second activity. אנחנו מגיעים לחלון השני. הנה הלחצן, אנחנו לוחצים עליו ומסך השני נסגר. אנחנו יכולים כמובן גם ללחוץ על ה-close והוא ייסגר. זה תמיד היה לנו גם בסרטונים הקודמים. אבל כעת היוזר יכול ללחוץ על ה-up button ובכך לחזור בחזרה לאותו מסך קודם, שזה